טוב, שוקו? כן. ארבעה ימים, האם אתה מהמר שמשהו עוד יכול לשבש את השבעת הממשלה? אני יכול רק להמר, מורן אשכרה יודעת. אבל את יודעת, כולנו כוססים ציפורניים. אני לא חושב שמעולם הייתה איזושהי ציפייה כל כך גדולה לזה שהממשלה הזאת כבר תוקם. לא בגלל שאני כל כך רוצה שהיא תוקם, רק מהרעיון הזה שמה יקרה ברגעים האחרונים. כן. וראינו אתמול את השריונים בליכוד, ואולי זה היה, לא יודע, מהמוב אחרון. כאילו, יש לי איזו הרגשה שאולי יהיה פה עוד מוב, למרות שזה נראה גמור. אז נשאל את מורן. מורן, מצד הדגלים ירד מהפרק עד יום שלישי, ממשלה החדשה, זה כבר כנראה לא מה שישבש את השבעת הממשלה החדשה, אז בואי נדבר באמת על המובים האחרונים, המוב הזה של שלושת השריונים בליכוד, שאושר ברוב מוחץ, וגם המובים האחרונים של הממשלה החדשה, הסכמים קואליציוניים, ויושבת ראש קואליציה שאמורה להתמנות ומתמיהה כמה אנשים. טוב, יש הרבה באמת מידע שקורה. קודם כל צריך להבין שההשבעה אמנם ביום ראשון, אבל עדיין הצוותים, לפחות של חלק מהמפלגות, יושבים, משייפים את הסעיפים. לא הכל עדיין פתור ב-100%. כנראה שהיום יחתמו הסכמים קואליציוניים. אגב, אם ההשבעה ביום ראשון בשעה 4, אז צריך להניח אותם ביום שישי בצהריים על שולחן הכנסת, באופן גלוי וחשוף לציבור. אז זה סיפור אחד. לגבי המבנה של הקואליציה, באמת הולך להיות, אנחנו מדברים הרבה על אחת הקואליציות הכי מורכבות. עכשיו, כל המנגנון הזה שסביבו בעצם תסתובב הקואליציה, הוא מנגנון מורכב. יושבת ראש הקואליציה המסתמנת היא חברת הכנסת עידית סילמן. זה לא סיפור פשוט, לא כי אני מזלזלת ביכולות שלה, אלא בגלל שזה תפקיד שדורש כישורים פוליטיים, היכרות טובה עם הכנסת, עם המערכת הפוליטית. מה יודעת על הכנסת? אז היא יודעת על הכנסת, השאלה האם יש את המיומנות... אבל לשים אחת כזאת בכנסת כל כך מסובכת, כשאת יודעת שמצד שני יטרילו אותם כל דקה וחצי. אז אני חושבת שהם מבינים שזה מצד אחד אימור, מצד שני יש שם את השר המקשר בין הכנסת לממשלה, זאב אלקין, שקיבל את התפקיד הזה בנוסף למשרד השיכון שעליו הוא מופקד. יהיה גם סגן ליושבת ראש הקואליציה בועז טופורובסקי, ככל הנראה מיש עתיד, והם יחד אמורים להשתלט על האירועים האלה שקשורים בקואליציה. זה כמובן לא יהיה פשוט, אבל יש שם דמויות מנוסות כל הזמן ברקע. יש שם את הילד שקד, יש שם את אלקין, יש שם את גדעון סער. אלקין הוא בעצם יו"ר הקואליציה. גדעון סער, אגב, הוא שר המשפטים, הוא עומד בראש ועדת שרים לחקיקה. הרבה מאוד מהמוקשים נמצאים בוועדת שרים לחקיקה. ביום שבת מתקיימת שיחה של כל הגורמים שקשורים לקואליציה על סדר היום. אז אם אין הפתעות וועדת שרים לחקיקה מתנהלת כמו שצריך ומנהל אותה איש עם ניסיון, אז יכול להיות שזה כן יעבוד. עוד דבר שאפשר לספר זה שלפני כל ישיבת ממשלה, כל הפורום של ראשי המפלגות יכנסו ישיבה, שם ישבו, יעלו את כל הנושאים על סדר היום, כדי לסדר את השבוע, מה שנקרא, לנסות כמה שפחות להיגרר לכל מיני מצבים כאלה. אז זה נכון, זה יהיה לא פשוט, טוב, אבל... נדבר על עוד הבטחת... הצלחה למורן. והצלחה. בואי נדבר על עוד הבטחת הבחירות שככה מופרת בכיף גלוי. החוק הנורווגי, שראינו את הביקורת של כל הגורמים בקואליציה העתידית, והנה משתמשים בו יפה. כן, את יודעת, הדגל של יאיר לפיד, זה שאמר, חוק הנורווגי הוא חוק של ג'ובים, מיליוני שקלים מפוזרים פה לנהגים וללשכות, ומה הוא לא אמר על החוק הזה, באמת, הארכיון יודע לספק שלל אמירות שלו, והנה הוא מביא את החוק הנורווגי, והנה הוא מביא ממשלה מנופחת, בדיוק כל הדברים שהוא יצא נגדם, זה מדהים לראות את זה, זה כמו העתק הדבק, כאילו מה שהוא, כולל המודל אגב של ראש ממשלה חליפי, שהוא יצא נגדו בחריפות, איתן גינזבורג יושב פה, זוכר איזה טרור פוליטי העבירו אותו בוועדה כשהוא אישר את המודל הזה. אבל הוא ממרק עכשיו... את זה בזה שהוא אומר, טעיתי, אני מתנצל, לא יכולתי אחרת, כאילו שזה יכול לחדש הכל. אז אני ממליצה שבפעם הבאה כשאנחנו שומעים את יאיר לפיד מתקומם סביב כל מיני הסדרים כאלה ואחרים, אז שניקח את זה בפרופורציה הנכונה, כי הנה עובדה הוא עושה את אותו דבר. אני רק רוצה להגיד מילה אחת אפרופו החוק הנורווגי, סיפור שאנחנו מפרסמים עכשיו, שבשבוע הבא, מיד אחרי השבעת הממשלה, הראשונים ליישם את החוק הנורווגי היא מפלגת תקווה חדשה, מתכוונים להתפטר שם מיד אחרי ההשבעה זאב אלקין ויועז הנדל, במקומם ייכנסו מאיר יצחק הלוי, הוא התפטר מתפקידו ברשות העיר אלעד, זה אומר שבקרוב, תוך חודשיים, בחירות בעיריית אלעד על רשות, על רשות העיר. זה כבר למגלגלת את זה לכתב באלעד, שחררו אותי מזה. והשני הוא בעצם חבר הכנסת שעבר צביקה האוזר, שיחזור לכנסת, אז זה בעצם אז בואי, הקאמבק של צביקה האוזר, כבר היינו בטוחים שהוא הלך. בדיוק. כן, אז הנה החוק הנורווגי מכניס עוד כמה אנשים לכנסת.